שלום אורן ניסים. אהלן, מה נשמע? שלום פליקס חלפון. אהלן, צהריים טובים. שלומך? בסדר, ברוך השם. טעם לשמוע ל... כן, הפכתי ליתום בחצי שנה לצערי הרב. קמנו אתמול מהשבעה, ממשיכים את החיים. לא, אין לנו מקום לעצור, להתאבל, אנחנו ממשיכים הלאה, אין מה לעשות. טוב, שלא תדע עוד צער. כן, פליקס, אתה רואה את כל ה... מה שהוא עובר בתקופה ו... כל הכבוד לו, אדם חזק, רק בריאות. התחלת איתי טוב, זה בסדר, אפשר להמשיך מפה, הכל בסדר. פליקס הוא בעיקר עובר. כל הזמן... עובר, מדלג. עובר ועובר. עוברים עליו, הוא עובר לבד. מדלג. רועי זרין, שלום גם לך. אהלן. מה העניינים? בסדר גמור. אני מברך באחר צהריים טובים. ושי לחג. שי לחג. שי לחג, אני לא מפסיק לחשוב מה אני אעשה עם כל הכסף. גם שחקני אשקלון. מנסים לחשוב מה... שואלים את אותה שאלה, כן. בלי הכסף. הם רוצים את הכסף, הם לא רוצים מתנות לחג. זרין יכול להלוות להם, הוא קיבל מלא במה. זרין, בתקופה מאוד טובה היום. עדכון אחרון משם, מה קורה? האמת שהיום הייתה צריכה להתקבל התשובה מרשם העמותות בנוגע לניהול התקין של הפועל אשקלון. רשם העמותות הודיע לאיתן קסנטיני, יושב ראש המועדון, שהתשובה הסופית תתקבל רק מחר. זו בשורה מן הסתם פחות מעודדת מבחינת השחקנים והצוות המקצועי. ארגון השחקנים מעביר היום הודעה לתקשורת ובעצם להנהלת אשקלון שמודיע, ארגון השחקנים מודיע שאם עד מחר לא יקבלו שחקני הקבוצה את הכסף שמגיע להם בעצם שתי מסכורות על פברואר ומרץ, הם ישביטו את האימונים. אני כבר יכול להגיד לכם שזה לא נכון. ניר אלון? שזה לא נכון. כי היו תגובות, קראתי. פל מחלוף, שחקן הקבוצה התראיין אתמול בסיום המשחק, אני ראיינתי אותו בסוף המשחק, ושאלתי אותו, אמרתי לו, טל, בואו נדבר פתוח, וזה בסדר אם זה מפריע לכם, זה אפילו הגיוני. זה משפיע עליכם, זה מפריע. אז הוא אמר לי, תשמע, 10-12 שחקנים ששחקים היום בהפועל אשקלון שיחקו גם בעונה שעברה. וזה לא מצב אידיאלי, אבל גם בעונה שעברה זה קרה, ואנחנו בשלבים אחרונים של העונה, ואנחנו סומכים על ההנהלה, ואנחנו יודעים שהם עושים את כל המאמצים בשביל שהכסף יגיע, והוא גם יגיע. אין לנו כרגע שום כוונה להשבית את האימונים או את המשחקים, אנחנו נסיים את העונה, ואנחנו בטוחים שנקבל את הכסף בהקדם. ככה שאני באופן אישי מאוד הפתיע אותי ההודעה הזאת של ארגון השחקנים. ניסיתי לברר עם מספר אנשים במועדון, אם זה באמת נכון או משהו השתנה במהלך הלילה. זה לא נכון. ובהפועל אשקלון מאוד כועסים על ההתנהלות הזאת של ארגון השחקנים. טוענים שהם מחפשים כותרות. מי הזמין את ארגון השחקנים? ארגון השחקנים יש להם נועל כזה. מגיע לזה, הוא עושה את זה על כל קבוצה. הם פשוט באים. בגלל שראינו את זה כמה פעמים. אבל כשאני מסתכל, טען... הם פשוט מגיעים לבד ומוציאים הודעה למועדון בעצם העובדה שהם לא קיבלו משכורות. אבל רועי, אתה אמרת את זה הרגע במה שאמרת שזה קרה כבר גם שנה שעברה. למה הדברים האלה הולכים וקורים וזה כל פעם שנה ועוד שנה? אבל פה ממה שאנחנו מבינים, זה לא שהמועדון עשה משהו לא בסדר. שנה שעברה זאת הייתה התנהלות. הגיע רשם העמותות, אמר, אנחנו שמים אתכם תחת בדיקה. אבל זה קבוצה שמנוהלת על ידי עירייה. מה אנחנו מצפים? אבל הכסף בנמצא. לא, שם יש סיפור עם רשם העמותות, הכסף קיים, רק הוא טכנית לא יכול לעבור. זה אפילו כסף מהטוטו, זה כספים ציבוריים. הרי ברגע שאין לך ניהול תקין, אתה לא רשאי לקבל כספים ציבוריים. לא מעירייה ולא מהטוטו. לא קשור לחובות של עירייה. לא, אין. המועדון הזה לא חייב שקל. צריך להבין שאם אתה מסתכל על המצב הכלכלי של הפועל אשקלון, הוא יחסית טוב, בטח בהשוואה להפועל תל אביב וקבוצות. אני חייב להעיר משהו על הקטע הזה, כי לצערי הרב, אני הייתי בתקופות של הפועל תל אביב, גם עם השבתות וגם עם הסדרים. ועוד תקופה של ההסתדרות, שזה דומה, כזה הסתדרות, עירייה, זה קצת דומה. ואיך מתמודדים? אני חושב ששחקני כדורגל, תראה, אנחנו היינו במעמדים כאלה. קודם כל הם צריכים להתנתק, כמו שזריאן אמר. אני חושב שהם צריכים לסיים את העונה, קודם כל לסיים את העונה. ברור שזה מעיק ומפריע שאתה לא מקבל תשלום על העבודה שלך, אבל כשחקן מקצוען בליגת על, תסיים את העונה כמו שצריך. אתה נמצא במצב שאין לך זמן היום בכלל לעשות... אולי אני עולה... תשלים מהבנק, מה זאת אומרת אין זמן? תשמע, אורן, אני לא מאמין... תשמע, אותו מנהל בנק קיבל את ההכנסות האלה במשך כל העונה, אז עיכוב של חודש-חודשיים, תאמין לי שהם יכולים... אני לא, אני חס וחלילה, אני לא אומר שזה בסדר. כרגע, במצב שאשקלון נמצאת, אין מקום לעשות פה השבתות. אבל צריך להגיד שפתאום, בחודש ינואר, אחרי שאיתן קסנטיני ואותם אנשים, וצ'יקו מגיע, אנשים שמנהלים את המועדון, טוב או לא טוב, זה לא הסוגיה כרגע. אבל פתאום רשם העמותות נזכר אחרי 3 או 4 שנים שהבעלות עברה מפרוספר הזאגי אליהם, להחליט שיש ניהול לא תקין. הטיימינג הוא קצת... לא, דיברנו על זה אתמול שככל הנראה מדובר באיזושהי הלשנה של יריבות פוליטית פנים עירונית כזאת. יש קטע פוליטי שהשחקנים נפגעים בסוף. אנחנו רוכבים על הקבוצה בשביל זה. אז אני חושב שברשם העמותות היו יכולים גם לפעול בהיגיון ולחכות לסוף העונה. זה מה שמוסדות בירוקרטיים בישראל. לא, אבל זה לא מעניין אותו, העונה לא... נכון, זה לא מעניין אותו. זה לא מעניין אותו. יש גוף שפועל לא בצורת תקינה. יש את הכספים וגם צריך לתת זמן לתת להם לטפל בזה. אני רוצה לשאול אותך לגבי עניין ארגון השחקנים שאתם... כאילו כל פעם זה מוצג באופן שלילי. כאילו ארגון השחקנים מופיע עצמאית. תגיד לי מתי הוא השפיע על משהו. כותרות, זה גם קרה עם מכבי פתח תקווה. וגם מביתר ירושלים. וגם ביתר ירושלים. וגם אז השחקנים הכחישו. יפה. למה זה כל כך לא בסדר?
אם הרי השחקנים שמגויסים ולא לא משביטים, והם גם קצת הרי מפחדים נכון. מהנהלה ונקמתה אחר כך. כן. למה זה לא בסדר שיש ארגון חיצוני, לא... שאף אחד אפילו לא הזמין אותו, והוא בא ותובע את המינה לתקים? אין לי בעיה שהוא בא ועושה את זה, הוא לא יכול לטעון בשם שחקנים שהם ישביטו את האימונים. לזה אני מתכוון. תראה, אתה יכול לבוא ולהציף בעיה, אתה יכול לבוא ולהציג אותה. ארגון שמייצג אותם, אתה יודע, גם ההסתדרות שהיא מייצגת ועדי עובדים אחרים, יכולה להכריז על שביתה כללית, או שביתה סקטוריאלית. אתה לא יכול להשוות על הסתדרות לארגון סכנית. גם אם, לא יודע מה, חברי אותו מפעל לא רוצים לשבות. יש פה איזשהו כוח שהוא ניתן להם... אני חייב להודות שאולי פליקס חי את זה כשחקן ויכול להחליט. זה מדובר על הרבה הרבה שנים אחורה. אני חושב שאורן אפילו היה מגויס לעניין הזה שארגון השחקנים, פעם זה היה מפוצל לשני ארגונים בכלל. היה מלחמה שם, איזה ארגון יותר טוב, אתה תשתייך לזה. אף פעם הארגון הזה לא היה חזק לשחקנים, לא יעזור כלום. הארגון הזה הוא רק נקרא ארגון השחקנים. אני לא יודע פעם אחת אם הארגון הזה עזר לאיזה שחקן כדורגל, עם גבייה של כסף, עם חובות של כסף. הוא כבר פועל מתוך ההסתדרות. אני לא יודע כמה כוח יש להם. אני לא יודע כמה כוח. ששנה הבאה הוא רוצה לעשות משהו אחר, ובעצם לעבוד ביחד בשיתוף פעולה עם המנהלת, ולעשות, להכניס איזה סעיף בחוזה של שחקנים שיאחרו להם משכורות, בעצם יוכלו להשתחרר ללא תנאי. אם זה עניין קולקטיבי, אז כן. הדבר הזה יעבור. אז השחקנים פה... בשורה התחתונה הכל מסתכם בחתימה על נייר. בדיוק, שיהיה חוזה חתום, בדיוק. בשורה התחתונה שוב אנחנו עדים למקרה שבו הנהלה, באשמתה, לא באשמתה, קורבן של סכסוך פוליטי, לא, זה באמת לא משנה ולא מעניין ולא צריך לעניין אף אחד. ובקרה תקציבית, שלא מחזיקה אצלה כסף ולא משחררת אותו לשחקנים באופן מיידי. ושוב הסיפור הזה, בסופו של דבר, שחקנים... אין פה גורם עשיר מספיק. למשל, אלונה ברקת, לצורך העניין, מיץ' גולדהר, ינקלה שחר, אנשים עם הכסף, קורה מצב שפתאום מפסיק תזרים מזומנים מהטוטו לצורך העניין. הם הגישור, הם הגישור. אז אלונה ברקת, תעביר מהכסף שלה ותחסה את זה ותחסיר. שם הם נטו. פה אין את זה. השכר של הפועל באר שבע ומכבי תל אביב זה לא השכר של אשקלון. כן, אבל הסגל שחקנים, גם הסגל שחקנים בהתאם. אני חושב שזה בא בעוכרם. אני חושב שאשקלון בסוף יתירד ליגה. לא רק בגלל זה, אם זה ביחד. זאת אומרת, הסגל שלהם לא הכי טוב. אם כל הבלגן מסביב, זה לא עוזר להם סך הכל, זה יזיק להם. כי אם זה היה נקי אולי, היה להם סיכוי. אני חושב שפה המצב שלהם הולך ונהיה חמור יותר. אבל למה סגל, למה סגל לא טוב? אם עכשיו יחתימו את החלוץ של שריף טירספול, שהוא שחקן מצוין, שהוא קבע שארבעה שערים... לא, יש שערי ליגה ושני בישולים. יש להם את אורמו, שהם יחתימו את מנגה, יש להם שחקן... נראים לא רע, שלושה משחקים. אבל הם היו צריכים לנצח את אשדוד. איך הם לא נחו חייבים? לפני שבועיים הם עשו משחק גדול נגד בבית. לפני שבועיים הם עשו משחק גדול וניצחו 4-1 את הפועל חיפה. כן, בחיפה. הם לא מצליחים לנצח בבית. יש שם איזה משהו בעיה. קודם כל צריך להגיד שאשדוד בא אתמול ושיחקה עם שלושה בלמים. נכון. זה השיטה של רן בן שמעון. בטבלה, ככה רן בן שמעון משחק. אוהב לשחק את השיטה הזאת. וגם במכבי פתח תקווה, זאת הייתה קבוצה שלא סופגת תחת רן בן שמעון, וגם באשדוד זה ככה חורה. אבל לא רן, אלא נקודה יפה, שאשקלון לדעתי זה המשחק בית שמיני. שהם לא מצליחים לנצח בבית. בבקשה. מה זה בית? גם להפועל רעננה יש משחקי בית. למרות שבאשקלון מגיע הרבה יותר קל, אתמול היה 2,500 אוהדים. באשקלון זה באמת מגרש ביתי, זה לא רעננה שמשחקים. לא, לא, אבל אני... תמיד אמרנו, יש משהו באווירה שם שהוא אפילו קצת אנטי, והקהל של נורא מהר מקלל. לפעמים זה כמו והיום לא בקהל, הקהל לא תומך בקבוצה הזאת. וגם כשהוא מגיע, כמו אתמול... יכול להיות שהם הפוך. אני אומר לכם שהייתה אווירה לא תומכת ולא מעודדת ומהר מאוד עצבים, ואני לא מבין בכלל מה הדרישות של הקהל מקבוצה שנבנתה בתקציב כל כך נמוך, וגם ככה היה ברור שהיא תילחם עד סוף העונה, ועצם זה שהיא עדיין בתמונה, מבחינתי... זה הישג. זה אחלה הישג. זה אחלה הישג. קבוצות פלייאוף תחתון, שאשדוד מבחינתה תוצאה תיקו בעצם מרגיעה ונותנת... פשוט שומרת את אשקלון באותו מרחק. שומרת את אשקלון באותו מרחק. אשקלון לא מצליחה לאגור נקודות. לא, אבל זה היה צומת מאוד משמעותי מבחינתה של אשקלון. המשחק הזה, אשדוד, אמנם הנקודה סידרה אותם וכולי, אבל היו חייבים לנצח את המשחק הזה באמת. לאור התוצאה של הפועל תל אביב, והם היו חייבים לנצח, אין פה גם תיקו לא היה טוב להם. הם חייבים בבית, עוד הפעם, לך תדע מה יהיה בחוץ. בבית, כמו שאתה אומר, אבל זרן אומר גם דבר נכון. לפעמים הקהל הם נגד. וזה משהו שלא מקובל עליי. גם ניצחו את רעננה בחוץ, וניצחו את הפועל חיפה בחוץ. אני רואה, השחקנים שם יותר מדי בלחץ עם הקהל ומקריאות מסביב. יש הרבה קבוצות שלא נוח להם לשחק בבית. גם בגלל הדשא, גם בגלל האווירה במגרש. כל משחק שאשקלון תנצח בחוץ, זה יהיה מבחינתי הפתעה. היא באמת, הם עושים את המקסימום שם, באמת, תוסיפו את זה שהשחקנים שם לא מקבלים שכר, וזה מאוד מאוד קשה להתנהל בזה שלא מקבלים יום שכר. אני עדיין חושב שקודם כל הם רק נקודה מהקו האדום. עדיין, עדיין הם חיים. הם לא הפסידו שלושה משחקים. נוצר איזון בעקבות השחקנים שהגיעו בינואר. הגיעו שחקנים טובים. מקצועית מה לא עבד שם.
קודם כל, היו חצאי מצבים שאפשר היה לנצל ולעשות קצת יותר. אבל... תשמע, מאוד קשה לקבוצה כל כך מוגבלת, במרכאות כמו הפועל אשקלון, לשחק מול מערך של שלושה בלמים ושני קשרים באמצע. הקבוצות של רם בן שמעון ידועות כקבוצות מאוד מאוד טקטיות, והפועל אשקלון, נכון, היא צירפה שחקנים בינואר, לוקח זמן לסנכרן אותם, להבין מנגד מי. היו הרבה מאוד שינויים בתוך ההרכבים, למרות שכבר שלושה שבועות אולי הם רצים פחות או יותר עם אותו הרכב. רואים דברים קצת יותר טובים, אשקלון לפי דעתי הייתה קצת יותר טובה מאשדוד אתמול. חסר לה הביטחון הזה, חסר לה השחקן. אני מקווה מאוד שיובל נעים לפי השפת גוף שלו, רק שהוא לא התייאש מהר מדי. אני לא מתרגש מרעיונות של יובל נעים. אתה יודע, הרעיון שלו יורד קצת עליך. אני לא מתרגש. גדול, אבל הוא אמציונלי, אתה יודע. אל תתפוס את יובל בכעסות. אני לא יודע, הוא הרים ידיים כזה. הוא נשמע אחרת לחלוטין. אני מקווה מאוד בשבילו. אפשר לראות את ההבדל בין הרעיון שהוא נתן לגוף המשדר דקה אחרי המשחק. לבין הרעיון שהוא נתן לי, אחרי שהוא שתה בקבוק מים. אני מפחד על אלי לוי, יום אחד הוא ייתן לו גליץ', אני אומר לך בספסל, זה מה זה רוצה. הוא צריך להיות עם מגנים בספסל לדעתי, אני אומר לך יובל. שמע, אבל רואי, יש לאשקלון שחקנים טובים. נכון, נכון. החלק ההתקפי, ומנגה הוסיף המון. מנגה גם היה פצוע. מנגה אומנם לא שיחק אתמול בהרכב ולא פתח, אבל... מי לדעתי זה חלוץ שהפך למגן, נכון אם אני לא טועה? רז מאיר, הוא היה חלוץ. אגב, בנוער שמכבי חיפה שחק מדי פעם מגן. כן, אבל המיעוט שלו. בני יהודה עבר הסבה להיות קשר, והוא בתכלס יותר שחקן עם אוריינטציה התקפית. פשוט יובל נעים מאוד אוהב את המהירות שלו ורוצה שהוא שחק אותו על הקו. וצריך להגיד, נגעת במנגה. מנגה אתמול מנסה לעבור מבחן כשירות לא עובר, וזאת הייתה מכה מאוד גדולה. אנחנו זוכרים את היכולת שלו נגד הפועל חיפה לפני שבועיים. הוא היה מצוין, וזה משהו שפגע מאוד בתוכניות. גם אבי מלכה לא שיחק אתמול, וזה הכריח את יובנוביץ' לשחק. היו כל מיני שינויים של הרגע האחרון שקצת חרבשו את כל תוכנית המשחק של יובל נעים ואלי לוי. אני עדיין חושב שזה רחוק מלהיות גמור. יש להם הפועל רעננה שדי כבר תבוא עם כפכפים למשחק הזה בשבוע הבא, בחוץ, אולי יהיה להם יותר נוח שוב. ואני חושב שלגמרי הכל שם כל עדיין פתוח. אחרי שלוש קבוצות וחצי, אם אני מכניס את בני יהודה של דניאל על העניינים. מהצד השני, מהצד השני, אשדוד. עם הקלושים קניתי. קבוצה כאמור שאין לה באמת, כאילו, סכנה מוחשית. לא, ממש. אתה יודע מה אני לא אוהב? מה קורה שם? תמיד יש אבל איזה רח. בדיוק. אני רוצה לשמוע את פליקס, ואז אני אגיד את הניוז מבפנים. את קינדה וכל ההתרחשות שם. אתה יודע מה זה, הורג אותי. השחקן צעיר מקבל איזה פידבק או איזה רואים ברום. שחקן שנחוזר על ידי הפועל באר שבע, שחקן שהוא בן 20 וכבש רק שני שערים מתחילת העונה. עדיין לא קרה זוג נעליים. אז איך יכול להיות שהוא יוצא בהפגנתיות כזאת? תסלח, מי אתה? סליחה. מי אתה? מה קורה פה? תגיד, אתה עושה משחק אחד או שניים, סליחה. ואני אגיד לך, ואני מחזיק מאוד משני השחקנים האלה. באמת השחקנים הכי מובילים באשדוד. המובילים בכדורגל הישראלי. סליחה רגע, באר שבע יראו את זה. תגיד, בן רייכד אמרו אותו דבר, אתם זוכרים? הוא תמיד בא... חבר'ה, ניב זריאן הגיע להפועל באר שבע אחרי שהוא קרא לאורן ברום, אתיופי מסריח. בסדר. אחרי שהוא היה מושל לחודש. ברור, הוא שילם על זה, הוא קיבל בראש. יכול להיות שברמות האלה, בקבוצות האלה, השחקנים מרשים לעצמם קצת יותר. זה לא בסדר. זה לא צריך להיות. זריאן, זה לא צריך להיות, סליחה. אני באופן אישי... בגיל כזה אתה מרשה לעצמך. אני חושב שככה גידלו אותם. אני חושב שג'קי בן זקן, יש לו חממה. יש לו פרחים שהוא מגדל. זה ניב זריאן, ומיכאל אוחנה, ודין דוד, ואורין ברום, וגדי קינדה. זה חמישה שחקנים שרוב הזמן חיבקו אותם. שחקנים שזכו להרבה מאוד חיבוקים והרבה מאוד תמיכות. התייחסו להם כעילויים מגיל מאוד קטן. כי אמרו, אתם תובילו את המועדון הזה. גדי קינדה, זו עונה רביעית שלו כשחקן בוגרים. הוא בן 22. הוא בא מהאקדמיה, נכון? אני מקווה מאוד שבאקדמיה נתנו להם את ה... אורין ברום, בן 20 וחצי, זאת עונה שלישית שלו בבוגרים. זה ילדים שהתחילו לשחק בגיל 17 וחצי בבוגרים של אשדוד. אנחנו לא מזהים את הבעיות סביב השחקנים האלה, רק מהרגע שהם מתחילים לשמוע רחש של קבוצות אחרות. לא, אני חושב שלא. כי ניב זריאן, עוד לפני שבאמת דיברו עליו על הפועל באר שבע, היו איתו בעיות באימונים כאלה ואחרים. וצריך להגיד, קודם כל אני חושב שלבוא ולהשעות את גדי קינדה עד להודעה חדשה, כמו שעשו היום, הודעה תבוא שבוע הבא. לא משנה, לדעתי זה מוגזם. אני חושב שכשמאמן חדש מגיע לקבוצה, אני מבין שהוא רוצה לבוא ולהראות, אני הבוס. ורם בן שמעון הוא באופן טבעי, הוא בן אדם כזה. הוא עשה את זה בכל הקבוצות שהוא היה. אגב, חוץ מהשנה בתאר ירושלים, היו כמה עבירות משמעת של שחקנים הזרים שהוא לא טיפל בהם. למה? כי יותר נוח לעשות את זה לחבר'ה צעירים. זאת דעתי לפחות במועדונים קטנים. לא טיפל בהם. לפחות חבר'ה צעירים עוד אפשר לשנות את הרוב. אז צריך למצוא את האמצע. אני חושב שצריך למצוא את האמצע. מה שקרה אתמול עם גדי קינדה זה סיפור מעניין. כי גדי קינדה לא היה אמור להיות מוחלף אתמול. השלט הראה לוסיו, ואז גדי קינדה התעצבן שלא שרקו עליו עבירה, הוא בעט את הכדור. התפתח ויכוח בינו לבין השופט, ורם בן שמעון קרא לשופט הרביעי ואמר לו, עצור, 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 תחליף, תראה מספר 8. זה לא שיעור בהתנהגות. וקינדה הרגיש נבגד על ידי רם בן שמעון. זה אמר על האופי שלהם. במקום שקינדה ציפה שרם בן שמעון יחבק אותו, וינסה להרגיע אותו, במקום זה הוא מוציא אותו, זה אגב, אנחנו רואים פה את החילוף של לינברום,
שגם אגב באשדוד לא מבינים את החילוף הזה. אורינבום זה אחד השחקנים היותר מוכשרים שיש בקבוצה, במצב של 0-0, דקה 55 אתה לא מוציא את אורינבום. זה מה שחושבים באשדוד. זה תפקידנו להגיד ולא תפקידם של השחקנים להחליט. מסכים איתך לגמרי. אני רוצה לתת לכם מספרים. אני לא מצליח להבין, תסלח לי, איך אתה מגן על השחקנים האלה? אורינבום, חבר'ה הוא בן 20. הוא צריך לקבל כל דבר כמו שהוא. הוא צריך לקבל כל דבר מה ש... קודם כל הוא לא עשה משהו יוצא דופן. לא, לא. הוא לא בעט בשום דבר. אני מאמין שזה הוא יבין. עובדתית הוא גם לא הושעה. אני גם חושב שרמן שמעון לא הסתובב אליו, אני חושב שזה היה די הדדי, אני חושב ששניהם כעסו אחד על השני, אני לא ראיתי את רן מסתובב אליו ואין בום עושה לו גב. אבל מי הוא שהוא יכעס על רמן שמעון? מי הוא בכלל? באמת? קודם כל שחקן יורד מאוחזב מחילוף. שיהיה מאוחזב, לא השחקן של חצי עליו. כמו שאתה מציין את כל החממה הזאת סביבם, אולי זה הבעיה. יכול להיות, אני ציינתי את זה כבעיה. במקום כזה כמו אשדוד, הם מרגישים שהם יכולים לעשות מה שהם רוצים. יכול להיות. הם יעברו משם כמו יובל אוחנה, כמו זריה. מיכאל אוחנה. אני קודם כל יובל שיחליף את השם עדיף לו, מאשר אני איתה. אבל אני אומר שוב, אני חושב שהם צריכים לחזור לעצמם. היכולת שלהם, אני אומר לך עוד הפעם, הם כישרונות שאין הרבה בארץ. אורין ברוי מגוון. אבל דווקא בגלל זה... אז עכשיו, אולי לצורה שרמי שמעון הגיע אליהם, אורן. אני חושב שרמי שמעון טוב לנו. אורין ברוי שחקן מגוון, יכול לשחק גם בכנף, גם מתחת. מתחת, נכון? שחקן באמת מצוין. לא, הוא יהיה בהפועל באר שבע שנה הבאה. בואו אני אספר לה, אנחנו כבר יודעים את זה. גם גדי קינדה על הכוונת שלו. שנייה, ובהפועל באר שבע, מישהו מהם יעיז לא ללחוץ את היד למאמן? לא, אני מחייך על זה. וזה עובדה, דניאלה, מיכאל אוחנה, כשהתחיל את העובדה... מיכאל אוחנה אף פעם לא היה פרובלמטו. לא, אבל באופי שלו במהלך... ניב זריאן אולי קצת היה יותר, אולי זה כן. היה יותר שחקן שחושב על עצמו. ואתה רואה את השחקן הזה בבאר שבע, אתה רואה גם ברק בחר וגם אמיר נוזמן. ואני דיברתי עם האנשים האלה על מיכאל אוחנה. אצל קשטן. לא יכול לקרוא דבר כזה. בוא נראה, צריך לעשות, יש לו מושב, בוא נראה. הוא רק מסתכל עליך עם העיניים. יפה. אני הייתי נותן ספרינט החוצה. האמת, אני אומר... השחקנים עצמם מבינים שהם טעו. גם אינברום וגם קינדה. אז אנחנו לא נהרוג אותם. אנחנו לא אומרים שהם עשו עכשיו משהו. אני באמת, אני... לא, בלתי, בואו, בואו. יחזרו לסדר, בואו, נהיה גם אנחנו ריאלי. אתה גם צריך לשמוח מזה ששחקן לוקח קשה את זה שמציעים אותו. אף אחד לא להיות מוחלף. אף אחד לא להיות מוחלף. אבל... והיו עבירות משמעתיות גדולות מאלה. השאלה באמת אם כבר רואים את עצמם כבר בדרך החוצה. ולכן אולי מרשים לעצמם דברים שלא היו מרשים להם, הם לא היו מרשים לעצמם. אני חושב שזה באופי שלהם. אני חושב שזה קצת באופי, זה כבר עמוק, זה עמוק יותר מלדעת שבאר שבע מחזרת, או מכבי תל אביב, או קבוצה גדולה אחרת בכדורגל הישראלי, וגם בבלגיה, אגב, עוקבים אחרי שני השחקנים האלה. הם שחקנים של דודו דהן שניהם? כן. טל, שחקן. גדי קינדה. בלגיה. לא, אני חייב להגיד משהו על גדי קינדה, אני ראיתי אותו לפני שבועיים נגד כפר סבא, כי מדובר בשחקן פליקס. עזוב, אני ראיתי אותו לפני שנה, אורן. חבל על הזמן. אנדררייטד גדול מאוד. אני תמיד אמרתי, זה השחקן הכי טוב בארץ לדעתי. אז אני אספר לכם על משחק אימון, משחק אימון שהיה בתחילת... אין דברים, מעניין. משחק אימון שהיה בתחילת העונה. היה משחק אימון... בתקופה שלנו היה יכול להשתלב. לא, קודם כל, אז זה היה משחק אימון בין בני יהודה, בין בני יהודה למם סמך אשדוד בתחילת העונה, כשמיכאל אוחנה וניב זריאן כמובן עוד היו באשדוד, ובאו אליי אחרי המשחק אנטוניו מרשיץ', ובא אליי אחרי המשחק ואמר לי, תקשיב, באשדוד יש שחקן, לא ראיתי כזה בכדורגל הישראלי, והייתי בטוח שהוא דיבר על אוחנה, אז עברתי איתו שחקן, אוחנה, אתה מתכוון, לא, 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 ובסוף הגענו לגדי קינדה, וזה בן אדם בא שבא מבחוץ, ובגלל שגדי קינדה הוא בתפקיד קצת פחות זוהר, הוא יותר קשר אחורי, 50-50, ולא אינברום, אוחנה וזריאן, שהם גם נותנים גולים ומבשלים ויותר וירטואוזים. קינדה עבר פציעה קשה גם עד חתום. קינדה קרה רצועה עונה. צולבת, לא? צולבת יכול להיות. חצי שנה לא שיחק. חצי שנה זה צולבת. הם שניהם יחזרו, ורן בן שמעון ידבר איתם. אני חושב שרן בן שמעון, שעושה דברים יפים מאוד באשדוד, מאוד מייצב את הקבוצה, צריך לעבוד קצת על החלק הקדמי, הקבוצה הזאת קשה רק 3 שערים ב-7 מחזורים, ב-7 משחקים שהוא מאמן אותה. צריך למצוא את האיזון, את הבלנס, איך הוא מתנהג לחבר'ה הצעירים, ואולי קצת יותר בכבוד, כן הוא צריך לרסן אותם, צריך למצוא את האמצע. ואני בטוח שהוא ימצא. אתה יודע, אני גם שותף להתלהבות מגדי קינדה, ראיתי אותו בנבחרת הצעירה לפני שנה וחצי, נדמה לי, זה היה פשוט, אתה רואה שחקן ברמה אחת מעל כולם. אבל זה בדיוק הרגע הקריטי שבו הוא יכול, או שהוא באמת משדרג את עצמו, מנטלית, מקצועית, התנהגותית, או נשאר כישרון בביצה של הכדורגל הישראלי. אגב, בוא נחשוב על עוד סיבה, הוא הכי בוגר הרי בכל החמישה שחקנים שציינתי, הוא הכי בוגר, הוא בן 22.5, הכי בוגר. מבוגר, לא בכך בוגר. הוא יותר מבוגר מזריאן, בטח מאוחנה, ובטח מאינברום שהוא הצעיר, דין דוד בעצם, הוא הצעיר בחבורה. והוא קצת רואה, הוא רואה איך ניב זריאן הולך, ואיך אוחנה הולך, וגם כסף גדול, וגם אולי אליפות. אבל אם לא הפציעה שלו... ופתאום מדברים על אינברום לבאר שבע. וקינדה קצת אולי מרגיש שהוא הולך להתעקע באשדוד, ואולי זה קצת תסכל אותו. אבל אם אתה מסתכל... הדרך להתמודד עם זה, זה לבעוט בבקבוק מים ולפוצץ כמעט את שדרית הקרוב. פחות או יותר. כמובן שאנחנו צילים. אם אנחנו מסתכלים על אשדוד, בוא
בוא לא נשכח ששנה שעברה הקבוצה הזאת הפילה ליגה ראשונה, הם כנראה יישארו השנה בליגה. יישארו. והם עושים עונה סבירה, המטרה שלהם הייתה להישאר בליגה, ובוא נראה שנה הבאה. אני חושב שרם בן שמעון בקיץ, קודם כל תהיה לו עבודה מאוד קשה, כי אם אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שגם אינברום וגם קינדה עוזבים, וחתם אל חמיד, גם באר שבע וגם מכבי תל אביב וגם קבוצות בבלגיה, הוא שייך לגנט. מאוד מאוד רוצות את השחקן, הוא רק בן 25. אין נתונים כאלה לבלם בכדורגל הישראלי, גם גבוה, גם מהיר, גם טכני מאוד, יכול לשחק השאר אחורי, מגן ימני, כמעט כל תפקיד שתרצה. כשאתה מאבד כאלה שלושה שחקנים כמעט בוודאות, אחרי שאיבדת את ניב זרין ומיכאל אוחנה, משמעותיים. בבעיה. בבעיה. בוא לא נשכח שגם עם כל השמות האלה, הם היו קבוצה תחתית. הם התקשו. אבל עכשיו, מאוד קשה למצוא ישראלים. עלו מהלאומית אחרי שירדו. אבל מאוד קשה למצוא ישראלים זולים בשכר, כי הם שחקנים צעירים שלא מרוויחים. בוא נדבר על, נתחיל לדבר על משהו קצת יותר חגיגי. חצי גמר גביע המדינה הראשון, היום, בני יהודה, הפועל רמת גן. תרשו לי אולי להתחיל, אני חייב... רק שומע גביע, הוא מתרגש. כן, התואר שהיה לי, נו מה. אני אגיד לכם, אני חייב לציין קודם כל בקטע המקצועי שם. זאת אומרת, כל הדרג המאמנים שם. אני כל הזמן שומע פה גם פרשנים, שלמה על שום, ניסן, אני חושב שזה נעשה עוול לניסן יחזקאל. אני חושב שזה בושה וחרפה ששלמה שרף פה יורד עליו, מגן על החבר שלא יצחק שום, זה לא יכול להיות, בוא נהיה אמיתיים. ניסן יחזקאל, אם שלמה המליץ, כן המליץ, כרגע הוא מאמן בני יהודה. זה בושה שכל רגע יוסי אמונה למאמן, סילבס יהיה מאמן. חבר'ה, סליחה, ניסן יחזקאל עושה, אם הוא יעלה לך, חכה, עוד לא עשינו. זה לא אשמת שלמה שרף, זה אשמת הבעלים של הקבוצה שמאפשרת את השיח הזה. שום ביציאה, שום בספסל. ניסן חזקאל נבחר להיות המאמן בבני יהודה, תנו לו את השקט התעשייתי. אתה רוצה שאני אדבר איתך מספרים שמגבים אותך? ניסן חזקאל קיבל את בני יהודה כשהם היו שתי נקודות מתחת לקו האדום, נכון? מקום אחרון. בני יהודה היום 5 נקודות מעל הקו האדום, והיא בחצי גמר גביע המדינה. יכול להיות לגביע ויכול להיות באירופה. בואכה גמר גביע המדינה. אז מה יגידו? אז למה לא לשבת עם ניסן חזקאל אחרי שיגמר העונה ולהגיד לו, תשמע, עשית הצלחה, בוא ניתן לך את הקרדיט, אתה הראשון שאני אשב איתך. לא יוסי אבוקסיס, עם כל הכבוד, כי אם יוסי אבוקסיס... אבל אנחנו לא יודעים מה קורה באימונים. תשמע, ניסן חזקאל אין ספק שהוא עשה עד עכשיו... אני אומר לך, אורן, שאני יודע, אתה יודע שאני מכיר את האנשים. עשה דברים טובים, במיוחד גם אלון מזרחי, גם יצחק שום, כל האנשים... כל הכברת המקצועית הביאו שינוי יחד עם השחקנים שהגיעו בינואר. צריך להבין שהקבוצה הזאת הגיעה מקום אחרון, והיום היא נמצאת ממש קרוב לחצי גמר. אבל הם בתוך עצמם מסוכסכים, זה לא... אחד הדברים הכי גרועים שיש לבני יהודה היום, זה עצם כל חוסר ודאות האלה עם השחקנים שלא יודעים מי המאמן. מי נותן דרות, מי לא נותן דרות. אז אני אגיד לך, אני שמעתי ואני מכיר שחקנים, וגם אני מכיר אנשים מספיק בתוך המערכת, שאמרו לי ששום מדבר, לא מבינים אותו, כן מבינים אותו, אתה מכיר את שום, אני לא מזלזל בקטע המקצועי שלו. אני אומר מה הם אומרים לגבי ניסן יחזקאל, מאמן צעיר, התחבר יותר לשחקנים, הם נהנים לעשות איתו את האימונים, השום היה, אני לא מזלזל בקטע המקצועי. אבל זה מקומה של הנהלה לעשות ספר. יפה, אז אברמוב היה, והוא נכנס ונתן ממטף כספו, באמת לעשות את בני יהודה כמו שבני יהודה צריכה להיות, אני חושב, היא קבוצה שצריכה להיות בצמרת הכדורגל, אפילו לא, ב6-7 קבוצות הראשונות, אז הוא בא ונותן מהכסף שלו, בוא תיתן את הדעה שלך. אני לדעתי הוא עשה טעות שהתחילו להפיץ כל מיני שמות של מאמנים. תחכה עד סוף העונה, אורן, ככה אני חושב. אני מסכים איתך. אני חושב שצריכים לחכות. אותו דבר זה קריית שמונה. אבל גם אם יוסי אבוקסיס זה אותו דבר. זה קורה בקריית שמונה. אז אני חושב שכולם לדעתי בתרחיש הזה עושים נזק. תראי, סילבס היום ברעננה, סליחה, השחקנים שיודעים שסילבס לא ממשיך, או קשטן בקריית שמונה, שימו לב לתוצאות שיהיו עכשיו. אני הייתי שחקן, אני אגיד לך מה, שחקן, גם יהודה, השבוע הם הפסידו 2-0, בגלל הדברים האלה. אבל יורד המוטיבציה. טל, דיברנו על זה, כשיש מנהל מקצועי, נורא ברור הגדרת תפקידים של המאמן ושל מנהל מקצועי. אנחנו רואים את זה בהפועל חיפה, לא מבינים. מכבי תל אביב. למועדון עצמו, אני לא מדבר עלינו אפילו, אני מדבר על המועדון, אפילו ג'ורדי קרויף, כבר לא ברור מי עושה מה. בהפועל חיפה ראינו את זה עם קלינגר ודני גולן, אף אחד לא יודע מי עושה מה. ברור, אני כל הזמן אומר שאין הגדרות תפקידים ברורות. בבני יהודה זה זעק לשמיים. ניסן יחזקאל... אתה סיפרת לנו על 7 דקות במחצית. הם התחלקו 7 דקות ומי ידבר עם השחקנים. לא יכול להיות דבר כזה. תגיד לי, אתה יודע, כדורגל מקצועי. אבל פליק, זה לא אשמת התקשורת, זה לא אשמת שלמה שרף. לא, התקשורת בכלל לא אשמה, היא מוציאה כדי שיהיה מתאמים. לא, אנחנו מוציאים כדי שאנשים שאוהבים את הקבוצה וקונים כסף לבוא איתם. פליק, זה רק הנהלה. אם אני וזרן עכשיו נריב, אז אני לא אומר, זה מתחיל מאברמוב. הוא היה צריך לעשות את זה מההתחלה, ולא להחליט מי כן, מההתחלה להעמיד את שכר לימוד, שכר לימוד גם של ברק אברמוב. בסדר, אני מקווה שזה ייגמר להם טוב, שאם הוא יגיע לגביע, אבל בכל מקרה, ניסן יחזקאל להמשיך בצל. בואו נעבור אל המישור המקצועי במשחק הזה. נתחיל בסקר. מי חושב שבני יהודה תעבור, תגיע לגמר, תעלי לגמר? אני אגיד לך, בני יהודה... מה הוא שאל? מי עולה לגמר? האם בני יהודה תעלי לגמר? בטח שהיא תעלי לגמר.
להרים את היד, יש סקר. להרים את היד? כן, מהפועל רמת גן. אני לא בטוח. אורן, אני לא בטוח, תרים גם קופמן, מרים את היד. אני לא בטוח, אני אגיד לך גם למה, כי אני חושב שהמשחק הזה... חכה רגע, לפני שאתה לא בטוח, יש לי עוד שאלה, מי חושב שהמשחק הזה הולך להערכה? כולם. אנחנו לא אמרנו מתי הם ינצחו והם ינצחו, אבל אני מרים כרגע את היד. וכתוב את זה 0-0, 120 דקות ופנדל. לא, לא, זה כן, אבל... ופדרו גלוון מפקיע את הפנדל האחרון. מה אני קשור? פליקס, איזה רגעים. זה היה בגמר אבל, זה כבר הגמר. שלים עשו לך טוב, פליקס. אני אגיד לך. עשו לפנק אותך. כל אני מנהר ולא יחזור את הגביע עד אחר. דרך אגב, זה הענפה הזאת, באמת. אחת הענפות המפורסמות. מי הענפה הזאת? כולם עניפים ככה כבר. אין את הענפה לקחת את הגביע המנפי ולהרים אותו. נגמר השטויות האלה. זה הענפה. ויש לי פטנט. למה אני לא מרוויח מזה כסף? אבל זה הרגע הכי מרגש שיש, באמת, הרגע הזה... רגע, זה הגביע שהמכסה נופל? זה עוד הגביע הזה עם המכסה שנופל? לא, לא, הוביל, יש לו... תראה איזה שחקנים מצוין. עכשיו חיברו את זה שאי אפשר לזוז. בפנים נגמר. תמיד היה אף המכסה של הגביע. איזה כיף זה, זה רגע מאוד מי שלא חווה את זה. אתה היית... לא, אני לא הייתי ולא לקחתי גביע. אתה היחיד בשולחן הזה שזכה בגביע. אני אגיד לך, זה רגע מאוד, זה הרגע הכי מרגש בעולם לשחקן כדורגל. תראה, אני פה אחרי 10 שנים שהפועל לא לקחו תואר, ולקחתי ולא תכננתי שום דבר, זה יצא וזה. אני מאמין שגם ניסן שאמר, בשבילו זה לסגור מעגל, אתה יודע, הוא עד בני יהודה, ולהגיע. אם הם יגיעו לגמר, הכל יכול להיות, הם יודעים, זה פנדלים וזה הערכה וזה לסגור משחק, זה משחק אחד. אין יותר מרגש מזה, לפעמים זה גם יותר טוב מלזכות באליפות. אני לא זכיתי. ליאור זאד המאמן של... הוא אומר שהוא מעדיף לזכות בגביע ולא לעלות ליגה, אני חושב שזה לזכות הכי גרוע ששמעתי. למה לא היית רוצה לעלות ליגה? אני חושב שלזכות בגביע... ליגה אפשר לעלות גם שנה הבאה, ולגביע לא בטוח שהם יגיעו לו. בתור ילד שחלם להיות כדורגלן, אף פעם לא חלמתי לעלות ליגה, חלמתי לזכות בגביע. באמת? באמת? ולעלות מג' לב', אולי לא. אני פוד ברור, אתה לא חלמת. אני יש לי שבע עליות ליגה. מישהו זוכר לי את זה? לא. אני זוכר. עם מכבי נתניה, 18 שנים כבשתי. מישהו זוכר לי שזוכר לך במכבי נתניה? אני זוכר. אתה זוכר. אני זוכר טוב מאוד שהיית שחקן שמעלה ליגות, אבל הכל טוב. זה לא העניין, אני חושב. גביע זה גביע. ההישג. כן, אמרתי, זה הרגע הזה, זה מאוד מאושר. אבל הדרך הארוכה שאתה עושה, ואתה מצליח לעלות ליגה, זה... יש משהו בנוקאוט. יש משהו בלנצח טור. אולי ברגש המיידי. כן, כל מפעל, הרי כל שלב יש ריגוש. כל פעם שאתה עולה מרבע גמר לחצי, זה לא כמו משחק ליגה שזה ניצחון, מוחאים כפיים. לא, אני מדבר על הסוף לעלות. בסדר, ברור שהדרך היא ארוכה, ואז אתה... אבל אליפות, לא, אליפות יותר גדול. זה הרבה יותר גדול מגביע. אני חייב להגיד משהו, עכשיו שולחים לי הודעה, לקחת גביע בנערים א'. זה היה ב-64 כזה, לא? צפרים חולות. הילדים מיוחד... דובדבנים קראו לקבוצה. אני לקחתי דאבל בנוער משם, אבל זה לא העניין. אנחנו באמת רוצים... הלוואי, אני באמת מאחל לבני יהודה להגיע לשלבים האחרונים שזה גמר. לא, אבל אתה יכול... תראה, אני חושב על ליאור זאדה. הוא אומר... הוא אמר... אתה אמרת, לא אהבת את האמירה הזאת, לא הבנת אותה, נכון? לא שלא אהבתי, אני חושב שאני, אם הייתי מאמן, אני חושב לעלות ליגה, זה יותר הישג, עזוב. אבל הוא חושב על עצמו, עזוב, הוא רוצה... מה הוא רוצה? הוא רוצה להעמיד שנה הבאה בליגת העל. ולעלות קבוצה מליגה לאומית לליגת העל, אחרי שכל השנה... אבל הפועל גביע? אלי כהן, פעמיים אליי את הפועל רמת גן, אני לא זוכרים לו את זה. לא, אבל אם אתה... כשאתה מסיים קריירה, כשאתה מסיים קריירה, ואתה בא ואומר, עליתי ליגה או זכיתי בגביע, זה זכיתי בגביע. בסוף אתם תשכנעו אותי, אתם יודעים. דניאלה, אתה יודעת, לך יהיה מתאים גביע. אבל בסדר. יהיה לי יפה, נכון, אני אשמח לבוא להצטלם איתו פה. אני לא יודע, אני לא עליתי, אז אני לא יכול להגיד לך, אבל... טוב, אני מאחל לליאור זאדה ש... הוא יכול לקחת גם וגם, הוא נמצא בפער של שתי נקודות. הוא יכול לעלות וגם לקחת גביע, זה הזוי. ליאור זאדה זה מאמן. גם אם הוא עובר את בני יהודה, יש לו או ביתר ירושלים או מכבי תל אביב. גם הפועל רמת גן שאז לקחו, אתה יודע. הפועל רמת גן באמת עושים עונה מדהימה. היא שחררה גם את ברשצקי, גם את חלוץ נבחרת ג'מייקה, סיטון. ועדיין הקבוצה הזאת היא חזקה מאוד. ואני עברתי וראיתי אותם, אחרי 4 משחקים רצופים שהקבוצה הזאת ניצחה. ולא רק זה, היא הצליחה להתגבר על משבר מאוד מקצועי, מאוד רציני שהיה לה לאחרונה. היא הפסידה איזה 5 או 6 משחקים רצוף, והיא ידעה לאסוף את עצמה ולחזור למוטב, שזה לא דבר פשוט בכלל. אגב, ישב אתמול אצלנו הבעלים של פועל רמת גן, ואמר שאם הם עולים ליגה, הוא יעמיד תקציב ל6 הראשונות. הוא רוצה לא לשרוד בליגה. יואב קאץ אומר את זה כבר 12 שנה. עזוב מה אומרים, אני יודע בדיוק מה הולך שם, הם לא יכולים להעמיד שום תקציב. הם רצו למכור את הקבוצה כבר לפני 5 שנים, הם מסע ומתן למכור את הקבוצה, או יהודה בלינגר, לא דולינגר. אבל הוא הודע בפמלר, הוא אמר שהוא רוצה לעזוב את הקבוצה. ואם תבוא הצעה אטרקטיבית... דניאלה, לא היה להם תקציב להביא שחקנים, אני יודע בוודאות, אז הייתי סוכן, מצליח, חודשיים. זה היה פרק נדיר בחיים שלי.
אבל אני זוכר שהיה להם ממש קשה. הוא פיזר פה הבטחות לסדר את כולנו, אתה לא יכול ככה... אה, באמת? אני צריך לבוא לפעם. כמעט לקחת דניאלה לעבוד ב-NBC. בחור מדהים, דרך אגב, אין עליו. באמת בן אדם משכמו... לא, מאוד נחמד, כן. אין אנשים... הוא לקח את הקבוצה אחרי ארקין, נכון? בהתנדבות. הוא לא מקבל שקל, הוא עושה הכל מאהבה. הבעלים, הוא זה של... הוא לא בעלים, יהודה בעלים, הוא עושה את זה, הוא רואה חשבון או זה, והוא מנהל את הקבוצה, ובסדר. הפועל רמת גן עשו הישג שהגיעו לחצי גמר, ועדיין במצב לעלות, בסוף הוא ישתיק אותנו זאדה, גם יעלה ליגה וגם יעלה לגמר גביע. ואז הוא מאמן העונה במקום בחר? אז זאת תהיה לו את הדילמה. הוא לוקח לבחרת מאמן העונה? ברור, אם הוא עולה ליגה ולוקח גביע? קל. אני לא חושב שיש הצלחה כזאת. עם זה אתם מסכימים איתי לפחות? כן. תודה רבה. אפשר לעבור אייטם אחר. מחר מכבי תל אביב ביתר ירושלים, חצי הגמר המעט יותר. הגמר, מעט יותר מה? זה מחצי הגמר שהם... מעניין, איכותי. זה מחצי הגמר שהם יותר... לא רוצה להעליב, אבל שם מעניינים מהגמר. אצטדיון מלא. סמי עופר. זה הגמר האידיאלי. מכבי תל אביב מגיעה אחרי שהפסידה במשחק העונה, ביתר ירושלים מגיעה אחרי שהפסידה 3-2 למכבי חיפה. מה אתה אומר, רואה? אני אומר, שגם שם יהיה הערכה. הערכה. יש לי הרגשה שביתר ירושלים ינצח. עוברים, גם אני חושב. ביתר ירושלים. זו הרגשה שלי. מכבי עם כל הזה שהם רוצים לזה, יש שם יותר מדי בלגן במכבי תל אביב. בלגן שלם, גם עכשיו, שמענו עם המאמן. גם הלחץ המקצועי, בגלל שבעצם הקבוצה מבינה ש... אני רוצה להגיד, כנראה לא תזכה באליפות, אבל יש סיכוי מאוד נמוך שהיא תזכה באליפות, לפי דעתי. היא מבינה שזה התואר היחיד שנשאר לעונה, ודיברנו על זה. למכבי תל אביב לסיים שנתיים ברציפות בלי אף תואר. בטח שהעונה האחרונה שהיא זכתה בתארים היו טראבל. כישלון מהדהד. זה כישלון מהדהד. שומע, הרי אנחנו הרבה מדברים על הבלגן שיש שם, בחלוקת הסמכויות בדיוק בין וידיגל וג'ורדי. הפריים המאוד מביך הזה שמאחורי גבו, מסמן לו 4-4-2, מסמן לשחקנים. טוב, זה בושה, וגם היום שמעתי שהוא בכלל אמר שהמנהל המקצועי צריך לשבת ביציאה בפורטוגל. בפורטוגל, הוא אמר שהוא רצץ אותו שהוא לא צריך לשבת לידו בכלל. כן, והוא אמר, למה הוא יושב מאחורי, שאלו אותו. בגדול, ג'ורדי עשה טעות חמורה שהגיע אותו לדעתי. היה צריך להמשיך את העונה, איך שהוא עשה, והוא היה מצליח, ולדעתי גם מחר הוא לא מנצח, לדעתי יכול להיות שהוא לא ימשיך את העונה. גם העונה הזו וידיגל. וידיגל, וידיגל. וידיגל באמירה שלו היום במסיבת העיתונאים, הוא סיים את דרכו במכבי תל אביב. השאלה מתי? כל עוד ג'ורדי נשאר במועדון. אם ג'ורדי פתאום יפתיע והחליט לחתום בסביליה במקומו של אותו מנהל המקצועי האגדי, אז סבבה. לדעתי, אם מכבי תל אביב מחר לא מנצחת, יש סיכוי טוב שג'ורדי יחזור לעניינים. מה, כבר עוד העונה? כבר עוד העונה. לא, אני חושב שהעונה וידיגל יסיים, אבל אני חושב שהוא סיים את דרכו באמירה הזאת. אתה ראית את הזעם במסיבת עיתונאים של וידיגל, ראית, הוא בדרך כלל שלב, וראית כשהוא אמר שבפורטוגל אין מנהל מקצועי. שנייה, אתם מאשימים אותו אחרי מה שראינו במשחק הזה? אני לא מאשים אותו. לא, הוא סך הכל מסכן. אני לדעתי, הוא לא היה צריך להיות בסיטואציה הזאת. דיברנו על זה אחרי המשחק, ואני חושב שג'ורדי כהן נורא, זה נורא. שאם זה היה במקום אחר ולא עוד מכבי וג'ורדי, היו אומרים, איך התנהלו, למה הם מתנהלים ככה? אבל בגלל שזה מכבי, כולם אומרים שזה נראה... לא, זה לא בסדר. גם שקיבלו הרבה מאוד ביקורת. אמרנו בדיוק מה שאנחנו חושבים. ונכון שיש לג'ורדי איזו מין הילה כזאת שמאוד מרככת את ה... כל מה שג'ורדי עושה הוא מקצוען. ואם הוא עושה את זה, אז לא אולי כזה נורא, למרות שאם זה היה שום, עושה את זה מאחורי הגב שניסה לשבת, היה פה אש ולתמרות עשן. שזה מעבר לתנועה הזאת, זה שפת הגוף של ג'ורדי קרויף באותו משחק, הוא פשוט איבד את הפסון הקרויפאי. זה היה משהו, אני אגיד, נורא ישראלי, שכונתי אפילו. וזה כל כך לא מתאים, זה כל כך רחוק מג'ורדי קרויף. זוכר את סיפורים ברק יצחקי. נכון, עם התנועה הזאת, הוא קצת מאבד את זה. הוא מאוד בלחץ מזה שהוא הולך לאבד אליפות שנייה. אתה יודע מה יגידו? יבואו ויגידו, ערן זהבי עשה את מכבי תל אביב ולא ג'ורדי קרויף. כי אם אתם ככה נראים בלי ערן זהבי, אז כנראה שזה לא אתה כל כך גדול. כן, גם זהו. אבל עם ערן זהבי, חבר'ה, בוא נעשה סדר. העונה שעברה של מכבי תל אביב, נכון, היא הגיעה לגמר גביע ואיבדה את התואר, והגיעה עד מחזור אחרון ואיבדה את התואר, דברים שיכולים לקרות. העונה, את רואה שזה עובד פחות טוב, כל הבחירה בשעות העבלה, ופתאום חברתית דברים שפחות. סדרה של החלטות שביעות. כשערן זהבי היה שם, מכבי הייתה עוצמתית כשנראה בה. אחד הדברים הכי חשובים זה האצטדיון. חד משמעית, חד משמעית, הוא צודק 100%. תוסיף את זה שערן זהבי עזב, הוא הביא גם את קיארטנסון וגם את סקריונה, שחוץ מקיארטנסון, סקריונה לא כל כך מורגש במהלך העונה, הוא לא כזה כמו סקריונה גם היה פצוע. הוא שובר שוויון, ראית במשחק האחרון שהוא לא היה טוב, אני חושב שהוא היה צריך לשחק עם ברק יצחקי, והוא לא שחק עם ברק יצחקי, אני בטוח שבחר. כשברק יצחקי נכנס לכושר, הוא זיז אותו הצידה, משהו הזוי. כן. אבל... מכבי תל אביב מגיע למשחק הזה, כשכל הלחץ עליה, למרות שגם ביתר ירושלים היא מועדון ענק שרוצה לזכות בתארים ושואף לזכות בתארים ורואה אותו שווה בשווה, בין שווים מול מכבי תל אביב. אגב, אני בטוח שככה רואים את עצמם ביתר ירושלים. הם בטח לא מרגישים אנדרדוג במשחק הזה. לא, בכלל, אני דיברתי. כל הלחץ הוא על מכבי תל אביב. אני אומר לך שהם רוצים לנצח והם באים לנצח. אתה יודע מה יקרה? אני אשאל אותך שאלה, אם מכבי תל אביב מנצחת, יום שאחרי,
שיחה די רגילה. תהיה פה, צפוי, ביציאה, או בכל צפוי, כל... זה היה צפוי. ואם ביתר מדיחה את מכבי תל אביב, יושבים פה ועושים סלט קצוץ דק דק ממכבי תל אביב. אני חושב שההבדל העיקרי בביתר ירושלים למכבי תל אביב, זה העומק של ביתר. זה המשמעות של משחקים קריטיים, אין מה לעשות. בביתר ירושלים אין עומק כמו שיש למכבי תל אביב. השחקני ספסל הם לא כל כך משמעותיים. נכון שעכשיו חן דלמוני יצא מהרכב, מי שישחק זה אייסטר ועידן ורד. בוא נגיד לך משהו על זה. זה סופר משמעותי אייסטר. חן דלמוני הוא מגן נחמד. בטח לא ברמות האלה. ראינו את הטעויות שלו נגד מכבי חיפה, וראינו את הטעויות שלו נגד הפועל באר שבע. אייסטר יוצר איזון. לביתר ירושלים, אני אגיד משהו שאתם לא חייבים להסכים איתי. לביתר ירושלים היום יש את שני המגנים הכי טובים בארץ. נכון. קונט בצד ימין ואייסטר בצד שמאל יוצרים איזון. מדהים, ואנשים יבואו ויגידו לי, מה, זה כולה שחקן אחד שיצא מהרכב, זה שובר את כל האיזון של הקבוצה, פתאום תוקפים רק מצד ימין. פתאום תוקפים רק מצד ימין. רואים את זה במכבי תל אביב, שאין מגן שמאלי שתוקף. הכל דסה. אתה מבין שצריך לנטרל לצד ימין של מכבי תל אביב. מנוהל על ידי דאסה. נכון. שדאסה לא טוב, אין מכבי תל אביב. ראינו במהלך כן. המשחק איך הוא מנסה לשים את אבי ריקן מצד שמאל, והוא מעביר את עיני לקישור, אבל זה לא עזר. יודעים שבמכבי חיפה אגף הימין זה האגף החזק שלהם, ופה אם שומרים אותו ואת דאסה ולא נותנים לו להגביה כדורים, מכבי תל אביב בבעיה. בגלל זה אני חושב שביתר אייסטר זה תוספת כוח מאוד משמעותית אם הוא בכושר. הגמר שלכם. ביתר ירושלים, בני יהודה. גם אני חושב. ביתר ירושלים, הפועל רמת גן. ביתר ירושלים, אתה הולך להפועל רמת גן? יש לי הרגשה הפתעה. באמת? אני איתך, אני איתך אורן. למרות שאני רוצה בשביל אלון מזרחי שיקח גביע. אלון מזרחי? הוא נמצא שם? כן. בתור מה? זאת אומרת, הוא נציג הבעלים. נציג הבעלים. ואחראי מחלקות הנוער. אוקיי. בוא תראה את מחלקת הנוער, מה הוא שיפר. כן, שמעתי שיש שיפור ניכר שם. רגע, מה אמרנו הגמר שלך? אני ביתר הפועל רמת גן. מכבי הפועל רמת גן. שתי הפתעות אני הולך ב... אני חושב שביתר מכבי זה פחות הפתעה, אבל אני מסכים איתך שהאנדרדוג יחסית. מכבי תל אביב הפועל רמת גן. אוקיי. ואז רמת גן זוכה בגביע. לא, זה הניחוס ההפוך, נו, אתה לא... לא, בחיי שלא... כן, היא באה הפוך. בני, אני לא אגיד, גילית לנו מה, אבל בסדר. טוב, תודה רבה לכם. תודה לכם. כיף.